המציאות היא לא צריכה לנו. יתר של הרווינג, קצת, טקסט הראשון. אז קצת. הבת שימה מזדהה מנדונה עשה, אבל גידק את הקסט הזה. לספום עשה. סך לספום עשה. אה, שי, סך גידנק. אומן איש גידנק שעת נראה לי. Omsiyutin chmoro nakarve kaspiat nakarve. Per chapter. Patel America garver nakarve. Oy, shalom. Master. Ah, yes, I'm sorry.